נשים אלה היו הקשריות. הן עברו בכפרים ובערים, דאגו למשפחות במסתור והבריחו תעודות מזויפות. תעודות נשואים, תעודות עבודה, תעודת לידה, איפה הסתרתי את כל זה? אני פתחתי את ה... אתה יש הגה באופניים. הורדתי את הגומיות והשכלתי את התעודות. בגיציה של העיר עמדו הגרמנים. ולעבור, והם לא, הם לא מצאו. זה, זה אני זוכרת עד היום. כל הזמן יש לי את ההרגשה הזאת, הניצחון הזה. של "ניצחתי אותם", "עברתי", הם לא, הם לא ידעו, הם לא תפסו אותי. תשומת לב מיוחדת הקדישו המחתרות להצלת ילדים. ברחבי צרפת, בשיתוף פעולה עם המקומיים, מצאה המחתרת מקומות מסתור והצילה כ-5,000 ילדים. כשגברה הסכנה, התחיל מבצע רחב היקף להברחת הילדים לשוויץ, מבצע מורכב שהיה כרוך בסכנות רבות, שכן הגרמנים והשלטונות הצרפתיים של וישי הציבו שמירה קפדנית על הגבולות. ושלחו את הנתפסים למחנות. השלטונות השוויצריים אף הסגירו יהודים שנתפסו בעת הברחת הגבול. המחתרות הצליחו להבריח כ-1,600 ילדים לשוויץ. ב-19 במרץ 1944 הגרמנים כבשו את הונגריה. דבר שהיה צפוי, אבל בכל זאת דרש מאיתנו הרבה מאוד אמצעים חדשים. זה היה אומר שעד אותה התקופה רק הפליטים מפולניה ומסלובקיה היו צריכים לרדת למחתרת. עכשיו כל הפעילים היו צריכים לרדת למחתרת. הווה אומר שהיו צריכים לכולם לתת, לצייד לכולם ניירות, דירות, מסתור, בונקרים וכל מה שלא יהיה. חיים במחתרת התאפשרו רק בבודפשט? ‫בשאר מקומות בארץ זה לא ניתן, כי רק בעיר גדולה, ‫שהיו בה מיליון וחצי תושבים, אפשר היה להיטמע מבלי לעורר לא את החשד או עם, עם חשד מינימלי. אז זה לא קראו לי עוד משה אלפן. אלא קראו לי מעכשיו והלאה סבו יאנוש, הייתה לי תעודה, תעודת לידה ותעודות אחרות והתחלתי לחיות אה, כסבו יאנוש. אז אה, זה אומר ללכת לחפש עבודה כי הוא בא לו תחתו שלו, ללכת למגורים וכל מה ששייך לאדם ששמו עכשיו אחר וזהותו עכשיו אחרת. אחת הפעולות הראשונות של המחתרת הייתה מבצע הטיול, הברחת יהודים מהונגריה לרומניה שגבולותיה עדיין היו פתוחים. עד אוגוסט 1944, אלפי יהודים הבריחו את הגבול לרומניה, וחלקם אף הצליח להגיע לארץ ישראל. לאחר שנסגר הגבול עם רומניה, הופסק המבצע. פעילותה של המחתרת הוגבלה עוד יותר עם השתלטותן של יחידות צלב החץ על בודפשט. באמת השתנו הדברים, בעיקר השתנו ב-15 באוקטובר. שאז כבר נותרנו באמת סגורים ומסוגרים בבודפשט, והמטרה הייתה להציל כמה שיותר יהודים, פשוט להציל יהודים איפה שאפשר, ואז התחיל המבצע הגדול הזה של השוץפסים. כשגילתה המחתרת את השוץפסים, תעודות חסות שהנפיקו המדינות הניטרליות ליהודים, החל מבצע גדול של זיוף תעודות. כמאה אלף שוץפסים הודפסו וחולקו לכל דורש. הייתה לי נחישות נרחשת שאני לא אמות בידיים של הצורר. אם למות, אני אמות תוך כדי פעילות.